חדשות ספורט, יום חמישי 25 באוקטובר, ניר קלינגר הודיע שהוא מתפטר מאימון הפועל חיפה. הוא אמר שהוא לוקח אחריות על מצב הקבוצה הפועל חיפה, ובסטנדרטים שלו זה לא מספיק. נאחל המון בהצלחה למאמן המצוין ניר קלינגר. בהמשך דרכו הוא זכה בגביע המדינה עם הפועל חיפה בעונה שעברה. ייתכן וטובים הסיכויים שהוא יאמן את בית"ר ירושלים. אתמול מכבי תל אביב נוער העפילה שלב בליגת אלופות לנוער אחרי שניצחה במשחק הגומלין את הקבוצה הרוסית אנג'י מחצ'קלה 3-0 משלוש שער של גררו. בשלב הבא בליגת אלופות מכבי תל אביב תפגוש את הקבוצה הצ'כית סיגמה אולמוץ', שהמשחק הראשון יהיה בצ'כיה ב-7 בנובמבר, והגומלין יהיה בארץ בתאריך 28 בנובמבר ביום רביעי. היום בליגה הלאומית הפועל רמת גן מול קטמון. היום נבחרת ישראל העפילה שלוש שלבים בדירוג פיפ"א מהמקום ה-94 למקום ה-91. אתמול בליגת האלופות במשחקים מרכזיים במחזור השלישי ברצלונה נצחה 2-0 את אינטר, וכבשו לברצלונה רפיניה וג'ורדי אלבה. דורטמונד ניצחה 4-0 את אתלטיקו מדריד. ליברפול ניצחה 4-0 את הכוכב האדום בלגרד. פריס סן ז'רמן ונפולי נפרדו בשוויון 2-2 במשחקים מרכזיים שהיו אתמול בשלב הבתים של ליגת האלופות. אתמול בליגת האלופות של פיבה בבלגיה ניצחה את ורפן את הפועל ירושלים 101-89. אתמול בארץ ביורופ קאפ ניצחה נס ציונה את הקבוצה ההולנדית דן בוס 91-85. היום ביורוליג יתמודדו בשעה 10 בערב שידור ספורט 5 אולימפיאקוס מול מכבי תל אביב. ב-NBA גולדן סטייט ניצחה את וושינגטון 144-122, סטף קרי עם 51 נקודות ו-11 שלשות ב-32 דקות. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים, להתראות.